שבו בתנוחה נוחה והרפו את הגוף. עצמו עיניים ודמיינו שורשים שיוצאים מקצה עמוד השדרה שלכם דרך הירכיים אל השוקיים, דרך כפות הרגליים ומשם החוצה אל בטן האדמה. ראו את השורשים האלה יוצאים דרך האגן אל הירכיים, דרך השוקיים, אל כפות הרגליים שלכם, אל בטן האדמה. דמיינו אותם משתרשים עמוק עמוק ומייצבים אתכם. קחו נשימה עמוקה של אוויר צח, שאיפה דרך האף ונשיפה דרך האף גם, ותדמיינו איך כל שאיפה שוטפת את כל הגוף, כמו כדור אור גדול שנכנס ממרכז הגולגולת ושוטף את כל הגוף דרך הרגליים פנימה אל תוך לב ליבה של האדמה. שוב דמיינו אור גדול שנכנס ממרכז הגולגולת ושוטף את כל הגוף דרך הרגליים אל תוך האדמה. ואיתו מתנקים כל המתחים, כל הפחדים, כל הכעסים. תראו אותם הופכים לאור לבן. תראו אותם יורדים דרך אותם שורשים אל תוך האדמה. דמיינו את כל המתחים, הפחדים, הכעסים, המחשבות השליליות, הרגשות לא נעימות. ראו אותם יורדות דרך אותם שורשים אל תוך האדמה. עכשיו, כשאתם מרגישים נקיים מכל אנרגיה שלא מטיבה איתכם, שימו את שתי הידיים שלכם על הגרון, בעדינות, בשני צידי הגרון. התחילו לנשום אל אותה נקודה, אל הגרון, נשימות מחוברות, דרך האף, שאיפה ונשיפה, ושוב שאיפה. ונשיפה דרך האף ללא הפסקה. המשיכו להתמקד באותה נקודה. דמיינו מערבולת כחולה של אנרגיה שאתם מזינים אותה באור כחול דרך הנשימה שלכם. כל שאיפה מזינה את אותה מערבולת כחולה של אנרגיה באותה נקודה, אותו מרכז אנרגיה שלכם שנמצא בגרון. שימו את תשומת הלב שלכם באותה נקודה והמשיכו לנשום, שאיפה, נשיפה, תשומת הלב שלכם בגרון. תרגישו את המערבולת הזו, את אותה תנועה אנרגטית שמתחוללת בגרון שלכם, את אותה פתיחה של מרכז האנרגיה שלכם שנפתח לרווחה ומאפשר למעבר אנרגיה תקין וזורם. שימו לב איך האנרגיה הכחולה הזו זורמת בכלילות, המעבר נפתח ומתאפשר. עוד שאיפה ונשיפה, שאיפה ונשיפה, תשומת הלב בגרון באותה נקודה, אנרגיה כחולה בתנועה מתמדת. תנו לה לזרום. תהיו שם עד שזה מרגיש לכם מדויק ונכון.